רבותיי, תסתכלו. זו שפה מלוכלכת. שימו לב לכתמים. שימו לב לכתמים. פשוט זוועה. אתם מאמינים ואומרים בטח שזה לא יהיה. אני איתכם. זה כן יהיה. רבותיי, על ידי עניקת כיתור והזרקה וליקוי עמוק בלחץ חום, זה יורד. שימו לב לכתמים. שימו לב, אותו ספה עכשיו שניקנו, של השתיים, עכשיו אני אראה לכם אותה חדשה, ללא קטנים. שימו לב. חדש. זה הגיוני? חדש. שימו לב פה, ושימו לב פה. יפה מאוד. יפה מאוד, 1.22. יפה מאוד, לא, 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 בסדר, אני פשוט מהזווית שלי רציתי. רצית מהזווית. אוקיי, אוקיי. אז, רבותיי, כן אפשר לנקות ספות בצורה מקצועית ולהוריד את כל שבי הכתמים. אין זה גיוני? זה ככה מבוקח? כמה ילדים יפגעו למען המטרה שלו? זה פשוט נורא! למה הוא לא מוכן להספיד אותם את הרשת? עכשיו שימו לב אחר. עוד. תראו איזה ברק. תראו איזה צבע זה קיבל. חדש. חדש. זהו, יהיה חדש, יהיה נקי, זה מלוכלך, ואחרי ניקוי זה ייראה כזה. כן, זה ייראה כזה. תראו איזה הבדל. נכון? מרוצה? מרוצה, אדוני? כן, בטח. תצלם אותי. את בשוק? ממש חבל. את ממש בשוק? כן, כן. אני לא אוהבת להצטלם. כן, את תגיע עוד לערוץ 2 איתי. רבותיי, זה לפני וזה אחרי. הנה לפני. תראו איזה מלוכלך, תראו איזה כתמים. אני אשלח לך את הסרטון. תראו איזה כתמים. כן, כן, תשלח. תראו איזה, ואחרי הניקוי עם הקיטור, זה מגיע לתוצאה כזו. איזה הבדל. גם אצלה צילה. תלמת בשפת. תראו איזה הבדל, איזה אדום, נקי, יפה, חדש. שמה? גם מאחור אתם מנקים? הכל, הכל.